מתוך הצטיינות בתחבורה, הצטיינות בכל כי מגיע לרמה, הצטיינות שתוביל לשינוי ולתמורה, אותנו מוביל להרי בחבורה. רוחברגר, כן רוחברגר, האיש הנכון, הראש המצוין, איציק שלנו הטוב מכולם, לרמת השרון הוא הראש המושלם. רוחברגר, כן רוחברגר, האיש הנכון, הראש המצוין, איציק שלנו הטוב מכולם, לרמת השרון הוא הראש המושלם. רמת השרון תחזור שוב להוביל השינוי